טיול בנחל פרת ונחל מכמש. נחל פרת הוא אחד המסלולים היפים בארץ. הנחל זורם במדבר יהודה, וזה היה גם החלק העיקרי והמעניין של הטיול. יצאנו בשעה 5:30 מיישוב אדם, והלכנו לאורכו של נחל מכמש עד למפגש עם נחל פרת. אחרי 20 דקות הגענו לעין סווימפ, מעיין קטן וצלול שנובע בתוך מערה קטנה. סווינית זהו שמו הערבי של נחל מכמש. המעיין משמש את רועי הצאן שבאזור. משם המשכנו בהליכה כחצי שעה נוספת עד למערת הגיא, מערת ה-LJ. המערה שימשה כמערת מפלט. בשנת 1997 מצא בתוכה הפרופסור חנן אשל שלושה מטבעות מתקופת מרד בר כוכבא. נכנסנו למערה והלכנו בה בעזרת פנסים. בתוך המערה מתגוררים עטלפים רבים וקשה לפספס אותם. בלב המערה יש חלון שמשקיף לתוך הערוץ של נחל מכמש. שם גם יכולנו ליהנות מהזריחה. מהמערה המשכנו וירדנו לערוץ הנחל שבו זורמים מים ממתקן תיאור שפחים ליד רמאלה, ולכן אסור להיכנס למים. אחרי הצירה לארוחת בוקר המשכנו ללכת בערוץ. מכאן הלכנו לפי סימון השבילים שמזגזג בין שתי גדות הנחל. הסימון בחלק הזה לא כל כך ברור. לקח לנו לא מעט זמן למצוא נקודות לחצות את הנחל, מה שעיכב אותנו לא מעט. אחרי 5 שעות הליכה, נקראה לי הסוליה בנעל, למזלי זה היה ממש ליד המפגש עם נחל פרת, שבו בכל מקרה תכננתי ללכת עם סנדלים, מכיוון שזה מסלול רטוב. בפיצול הנחלים יש שתי אפשרויות. הראשונה, להמשיך למטה עם הנחל לכיוון עין מבוע. מי שיבחר ללכת בכיוון הזה צריך לקחת בחשבון שהמים במקטע הזה מזוהמים. אנחנו בחרנו באפשרות השנייה, ללכת במסלול של נחל פרת עליון לכיוון עין פרת. אחרי הצירה להתרעננות התחלנו ללכת בנחל פרת שלכל אורכו יש בריכות רבות שאפשר להיכנס ולהתרענן. הבריכה הראשונה מוכרת כיונתן הקטן. בריכה יפהפייה עם הפלונצ'יק שאפשר לקפוץ אליה מהסלעים שמעליו. המשכנו בהליכה ובכל כמה מאות מטרים מצאנו בריכות נוספות. באחת המרשימות שבהן יש מפל שאפשר להתגלש בו. ההליכה בערוץ של נחל פרת לקחה לנו 5 שעות. בעיקר בגלל שעצרנו בכל הבריכות להתרעננות. הבריכה המרשימה ביותר במסלול נמצאת בתוך נקי קצר ועמוק. מטיילים רבים אוהבים לקפוץ מהמרפסת אל הבריכה העמוקה ולרבוץ מתחת למפל שזורם אליו. לאורך הנחל יש מספר נקודות יציאה לכיוון היישובים הסמוכים כמו כפר אדומים ונופי פרת. מהם ניתן להגיע ישירות לבריכות. מהנקיק המשכנו ללכת בערוץ הנחל עוד כשעה עד לכניסה לשמורת עין פרת, שהוא המעיין העליון שבנחל. אנחנו לא נכנסנו לשמורה, אלא פנינו ימינה ועלינו לכיוון היישוב בני אדם. לאחר הליכה של שעה הגענו לנקודת הסיום. המסלול שעשינו לקח 12 שעות הליכה. התחלנו מוקדם מאוד את המסלול כדי שאת החלק היבש נעשה לפני השעות החמות. צריך לקחת 6 ליטר מים ולעשות הרבה הפסקות להתרעננות כדי להימנע מהתייבשות במכת חום. את המסלול מומלץ לעשות בעיקר באביב, אז הנוף הרבה יותר ירוק וגם תזכו לראות את הפריחה האביבית. כך או כך, המסלול של נחל פרת מומלץ לטיולים גם עבור משפחות. שימו לב שיש מספר נקודות שצריך להיעזר ביתדות שמחוברות לסלעים. נהניתם מהטיול הווירטואלי? מוזמנים לעקוב אחרי ישראל ב-360 וירושלים 360 בפייסבוק, יוטיוב ואינסטגרם. לא לשכוח שאתם יכולים למצוא המלצות לטיולים גם באתר ישראל ב-360 israelin360.co.il.